הידידה הקרובה שלי מאוד מהעבודה. צריכה להכיר גם את זה. בואי, גלי, כל החברים. איך היא מצוקה? בואי, שבילי. היי, גלי! ביי, גם את חברים. וואו, תעשי מקום. מה זה כיף שבאת? תגידו, איפה הסרט? על מה אתה מדבר? אתה אומר, איזה סרט? בשביל מה צרפתי אותך למגמתה? מה, אני לא מגמת? שתוק! היום 28 לאפריל, עוד יומיים ערב יוצרים, ועוד אין לכם את הסרט? טוב, אתם מארגנים עכשיו צוות, ואתם יוצאים לצלם את הדבר הזה. גורל מגמת קולנוע בידיים שלכם. אופן פה. לך תעזור להם. אל תדאג. עצור רגע, אני חייב להגיד לך משהו. מה? משהו עובר לך על השיער. מה? אחי, כל הקטע הזה של הכובע, כל השטויות האלה, זה לא יצירתי, כבר עשו את זה בסרטים. אז אתה רומז שאני לא יצירתי? כן, משהו כזה. אה, כן? כן. ומה אם אני אעשה ככה? רגע, שנייה. עשו לו, תביא את המים. זרוק. כך. יאללה, אפשר לצלם? אקשן. תגיד, אתה רציני? מה קרה? בסודו, אני לא מצלם איתו. מה עכשיו? נו, אורי, מה אתה מתנהג כמו ילדה קטנה? אחי, הוא פגע לי בפרצוף. בסדר, אתה... כולה מכה קטנה! יאללה, אקשן. מה יש לך? אקשן? אני אראה לך מה זה אקשן. אחי, מה, אתה רציני באמת? אתה באמת... כן. זהו? יאללה, אחי. הלכנו?